מהתפיסה החדשנית של חריש היא תפיסה אורבנית מתחדשת, ואני אסביר למה אני מתכוון. התפיסה הקודמת שלפני כמה עשרות שנים זה היה התפיסה של קניונים. כמה שיותר קניונים, זו הייתה התפיסה, הקונים היו מגיעים למתחמי הקניות הגדולים, וחגיגה. מסתבר שזה פוגע בכל העירוניות. זה מבחינה אורבנית, זה פגיעה אנושה. מה שזה יצר בכל העולם, זה רוקן את הערים והפך אותם לערי שינה, ומשך את כל האוכלוסייה למרכזים מאוד מצומצמים, והאזורים הפכו להיות או עמוסים מאוד או מרוקנים. וזו התפיסה הייתה גם בישראל לפני כמה עשרות שנים. זה בנייה מסיבית של קניונים, כן? איפה יש לנו דוגמה ממשית לזה, של קניונים, המון המון קניונים, עיר הקניונים בישראל, מי שיודע? ראשון לציון. נכון, אני מגיע גם כמדור מרכז, מכיר את זה היטב. עיר של קניונים, המון המון קניונים, הם מגיעים, מי שלא מכיר, מגיע לקניון הזהב, אחד הקניונים, יש פשוט פארק ענק של חניות. חניות, אלפי אלפי חניות, על מנת לאפשר לכל מי שמגיע למרכזי הקניונים, מה שזה עשה, ושפשוט עיקן את כל העיר. התפיסה האורבנית המתקדמת זו בכל העולם, זה קצת לחזור אחורה. זה מה שנקרא עירוב שימושים. נגמר הזמן הזה שרק במתחמים של מגורים ורק מתחמים של עסקים, אלא לערבב את הכל ביחד. מגורים ועסקים, הכל ביחד. וזו התפיסה של גם כן מוגדרת פה בחריש, והדוגמה המוחשית לזה ביותר זה השדרה הראשית, שנרחיב עליה גם כן עכשיו. שדרה ראשית שיש בה לכל אורך השדרה עסקים. למטה, מגורים למעלה, זה לא מרוקן את העירוניות, זה מכניס חיים לעיר, יש כל הזמן תושבים שהולכים במדרחוב, נושבים, אנשים רואים, יש חיים, וזה לא מרוקן את העיר לאיזה מקום מסוים, וכל השאר מה שנקרא דומם, זו תפיסה כדי להכניס חמצן לעיר, פשוט ככה, גם בן אדם, הוא לא צריך כל הזמן לנסוע, הכל להיות תלוי, הוא פשוט מטייל לו לאורך כל השדרה, ויכול להיכנס לכל החניות. עוד דבר, לא. כל השדרה גם כן בתפיסה היא מקורה. זאת אומרת, כל העסקים, שכל מי שנכנס לאורך השדרה, פשוט מטייל לו בשדרה, ולאורך כל הדרך זה מקורה. זה מגן עליו מפני צל, מפני גשם, לאורך כל הדרך הוא יכול לקבל תנאים מעולים. השדרה הזאת היא שדרה מיוחדת במינה. כ-60 ו... כמה אורך של השדרה? 60? בסביבות ה-60, 58 מטר רוחב של השדרה, זה בכל קנה מידה, זה רוחב עצום. זה להגיע מקצה לקצה, זה מעבר גדול. והשדרה הראשית, המדרכות, זה לא רק מדרכות, שבילי אופניים, מקום לספסלים, לצמחייה, מדרכות ענקיות, שפשוט התושבים יכולים לעבור שם בכמויות גדולות, ובאמצע מתוכנן נת"צ, נתיב תחבורה ציבורית. כאשר בעתיד העיר תגיע לקפסיטי כזה גדול ויהיה פה מספיק תחבורה ציבורית, אז יהיה לה נתיב מיוחד שלא יהיה על חשבון שאר הנתיבים והיא תוכל לעבור בצורה ישירה ומהירה. עד שנגיע לשלב הזה אנחנו מתכננים במקום הנת"צ הזה טיילת באמצע השדרה. יש כבר תכנון יפה מאוד, מקסים, שאמרנו עליו בחודשים האחרונים, והוא יצא לפועל ממש גם כן בקרוב. יש לנו צפי? המכרז יצא עוד שבועיים שלושה. ממש בקרוב. יצא מכרז ואנחנו נעשה את הילד בשדרה הראשית. 3 מיליון שקלים. 3 מיליון שקלים, נעדכן אותה או לילד. וזה יהיה את הילד כפייפייה. המטרה היא להכניס את העורק הראשי. חבר'ה, מה שדיברנו מקודם, שכל המדרכות וכל הכבישים זמניים, בשדרה הראשית, כדי לתת את האופק לכם ולכל שאר התושבים שיבינו מה הולך להיות בסופית, תצטרכו להסתכל על שדרה דרך ארץ, כי שם אנחנו כן הולכים לעשות את זה בתצורה הסופית, וכן נעשה את הטיילת ונעשה את המדרכות כדי שתבינו, ויהיה לכם את האופק להבין מה הולך להיות פה בכל חריש. אין ספק שזה הולך להיות האורק הראשי של חריש. רגע, אל תעביר, אל תעביר. רק בוא תכנס לקדימה. מה עם אזור תעשייה? זהו, זה מה שחיפשתי, טוב. ככה, קודם כל, יש לו מספר שכונות בעיר. ובכן נמצאים בשתי שכונות עיקריות, זה שכונת אבני החן ושכונת החורש, ויש שכונה נוספת שמוקמת
שכונת הפרחים, שכונת אבני חן ועלמי החור, סדר גודל של 7,500 יחידות דיור, שכונת הפרחים עוד 3,000 יחידות דיור, ושכונת אבני נוגנה שמוקמת, יצא מזה מכרז, שזה גם כן משהו ביחודי של פעם ראשונה בישראל, בחריש, אור המזרח, אנחנו מתחילים לחשוב על שם נוסף. בסדר, כבר עליי, בעיה. ויש שכונה נוספת שנקראת אמר, המרכז העסקים הראשי של חריש, ששווקו כבר יחידות הדיור שם, נדמה לי 600 יחידות דיור, ושם למעשה יש 150 אלף מטר מרובע של עסקים, של משרדים, של מסחר ותעשייה קלה, או תעשייה גבוהה, שכל זה יהיה ממש באמצע, באמצע העיר. יש לי מפה של חריש? אני אראה להם את זה בעין. אראה להם טוב. בסיור, תראו, תראו את זה בסיור, אם אתה סייר. שכונה שלמה שלמעשה העיקר שלה זה משרדים, זה תעסוקה, אפשר שם לפי הטבע אפילו להרים מגדלים של משרדים, הכל כדי שיהיה שם המרכז של העיר, כל מי שיוצא לפתוח משרדים כאלה ואחרים יוכל להגיע לעיר ושם זה יהיה. זה לא מספיק. זה בהחלט לא מספיק, עיר איתנה, מבוססת את עיקר הכוח שלה, תודה. תדעת רגע. לא, לא, אני מבין שאתה יודע מה, מה זה ביקשתי. אז מי שהקביס למפה יכול לראות את הנער, זה פשוט השכונה הזאת מכאן, ממש באמצע. זה האזור של הנער. עכשיו אותו? לא רוצה להגיד. תראו, עיר קטנה לא יכולה להתבסס על מגורים ועל מסחר בלבד. היא צריכה רק אזור תעסוקה ותעשייה, גם בשביל בעיקר בשביל ההכנסות שלה, וגם תעסוקה לכל מי שיגיע לכאן, שיהיה לו איפה להתפרנס, בעיקר בקרוב. אני הגשתי בקשה לשר הפנים להרחיב את גבולות העיר. כשאני אומר להרחיב, זה לא ברמה של אחוזים בודדים, אני מדבר על כמה, על כמה מאות אחוזים, להגדיל את העיר פי 3 או פי 4 נקודה הנוכחי, על מנת שנוכל לפתח פה אזורי תעסוקה ותעשייה. אנחנו גם קיבלנו, התבשרנו, גם כן של המועצה הארצית, שהגדילה את מרחב התכנון של חריש, וגם השבוע התבשרנו בעוד בשורה, ככה שאנחנו ממש מתקדמים בקצב גדול מאוד. הוועדה הגיאוגרפית של משרד הפנים התכנסה, בחודשים הקרובים אמורה לקבל החלטות לגבי ההגדלה של חריש, ומתוכננת גם תוכנית מתאר חדשה, בסופו של דבר לפתח אזורי תעסוקה ותעשייה חדשים לחריש בהקדם.